בייבי שארק, סדרה חדשה, ראשון עד חמישי בשבע ובשלוש וחצי, רק בניק ג'וניור. תישארו איתנו להרפתקאות מתחת למים של היקרי שארק. יואו, אני מתרגש כל כך לקראת הפרק של היקרי שארק. גם אני, ויליאם, היא גיבורת העל הכי מגניבה בכל שבעת הימים. אוקיי, ילדים, אני יוצאת עכשיו. הגיע הזמן להכין את מפרץ הקרשים לקראת מסיבת הריקודים המדהימה שלנו. נשף הזרימה הכי גדול! או, זו קופסת הבוגי המפורסמת? כן, קופסת הבוגי הזאת הייתה בנשף הזרימה הראשון. אי אפשר לערוך נשף כזה בלי יוצרת המוזיקה, זאת המסורת. נתראה שם! ביי! אנחנו חוזרים עכשיו להרפתקאות מתחת לים של היקרישה. זה מתחיל! עכשיו תפסנו אותך, היקרישה. לא מהר כל כך, מינוס מרושעים. אתם שכחתם לגמרי את סנפיר החופש שלי. נראה כאילו הגיע הזמן שלכם לזרום. זה היה כזה מדהים! עם הסנפירים שלו ועם החופש הזה. אני יודע, נכון? פאי האוכמניות האלה יהיו מושלמים כל כך לנשף הזרימה הגדול. היי, ויליאם, שמת לב במקרה שסבתא שלי די נראית כמו האי קרישה? או, כן, אני לגמרי רואה את זה. אז אולי סבתא שלי באמת היא קרישה? לא. אבל מה אם אנחנו נהיה גיבורי על כמוה? כן, נוכל להציל את המצב בתור סופר קריש ו... קפטן הצטיה. וואו! שנינו יחד נלחם בפושים ונוכיח שאנחנו גיבורי על ממש כמו היקרישה. בייבי שארק, סדרה חדשה. ראשון עד חמישי בשבע ובשלוש וחצי. רק בניק ג'וניור.